זאת בלהה ינון. ב7 באוקטובר היא נרצחה על ידי מחבלי חמאס יחד עם בעלה יעקב בביתם שבמושב נתיב העשרה. בלהה הוגדרה הנעדרת האחרונה, ורק באוגוסט 2024 אישר צה"ל כי הוא הצליח לזהות את גופתה. בלהה הייתה אמנית, מחנכת ואקטיביסטית סביבתית שפעלה להפצת אהבה לטבע ושמירה על כדור הארץ. בעבודותיה היא השתמשה בפסולת וחומרים ממוחזרים כמו בקבוקי פלסטיק, גרוטאות ופריטים אחרים שהיו נחשבים חסרי ערך. בלהה הפכה אותם ליצירות אומנות יוצאות דופן, והיא עשתה את זה כחלוצה עוד לפני ששיח על מחזור וכמות הפך לטרנד עולמי. בספרייה הלאומית שמורים 2 מהספרים שהיא כתבה לילדים, גרוטי ופרפרית, גרוטי ואני. ספרים שמגוללים את סיפורו של כלב העשוי גרוטאות, כשבספרים האלו היא הדריכה ילדים כיצד ליצור אומנות מחומרים ממוחזרים. השבת השחורה גדעה את חייהם של בלהה ויעקב, אך לא את החלומות, היצירה והאהבה שהפיצה בלהה לתלמידיה, למשפחתה ולחמשת ילדיה, להם הקדישה את ספריה.